אנחנו נדבר בשיעור היום, בשיעור מהכלובים, על כמה מאופני תיקוני המאכלים שקשורים במלאכת שבת. מדוע על הסדרה ארוכה של שיעור במלאכת הבישול, במלאכת הבורר, הסינון והמוליד וכו' וכו'. עכשיו נתפקד בכמה מלאכות פרטיות שקשורות לענייני האכילה והשתייה, וככה נראה, נתחיל ממלאכת הצובע ונעבור על מכה בפטיש, מליחת ירקות, פירות, מאכלים, ממרח, בונה, סוטה, כותב, בוחק, כל הדברים הללו. אז ככה, בספר זה נמצא בפרק 20, שרוצה להרחיב את הידיעות שלו, אנחנו פורמים פה הלכות פסוקות, בדרך כלל לא מרחיבים יותר מדי, שרוצה להרחיב את הידיעות שלו זה בפרק 20, שהכותרת שלו באמת תיקוני המאכלים. אז ככה, באופן כללי, צובע זה אחד מלמדת המלאכות של שבת, שאסורות בשבת, כן, המצאת אבות מלאכות של שבת. אף פי כן, כתוב שמותר להכניס לתוך מאכל ומשקה תבלינים וכיוצא בזה, למרות שכתוצאה מכך האוכל מקבל צבע. והטעם הוא כפי שהלשון בשולחן ערוך, שאין צביעה באוכלים. מתחיל עכשיו סיפור, אין צביעה באוכלים. כתוב ששוחט עמי חייו. איזה מלאכה זה מלאכת השוחט? אחד הביאורים זה רב אמר משום צובע, ככה גמרא אומרת מסכת שבת דף ע"ה, כלומר שהוא צובע את בית השחיטה, וכתוב שהוא מעוניין בזה כיוון שאז רואים שהבהמה הזאת הטריה בשר טרי, שהבית השחיטה עדיין צבוע באדום, אחרת זה מלאכה שנצחה לגופה וכולי, זה לא נוגע. כל פנים, זה יוצר, הסתירה לכאורה הזאת יוצרת כל מיני כללים, מתי באמת אסורה צביעה במאכלים ומתי מותרת. אז נראה כבר בהמשך, כמובן שזה יהיה החלק הראשון לשיעור, כל מיני אופנים במאכלים, מתי מותר, מתי אסור. ועל פי זה כתוב בשולחן ערוך, אם צובע פיתו את הפת, את הלחם, במשקה הפירות, כלומר משקה של מיצי פירות שהם צובעים את הלחם, אין בכך כלום שאין צביעה באוכלים. אבל כפי שאמרנו, למרות המילה, האמרה הכללית, זה כמה פרטים והגבלות, כפי שהתבר להלן. עכשיו, אחד ההסברים שלכאורה שנאמרו באחד מספרי השו"ת הקדמונים יחסית, שהוא אומר כדי לתרץ את הקושייה מהשוחט שחיה משום צובע, הוא מחלק בן אדם צובע את המאכל על מנת לאכול אותו לאלתר, שאז נקרא דרך אכילה, מה שאין כן, כשאדם צובע כדי לאכול אחרי אך הזמן, כמו שהשוחט, שזה לא על מנת לאכול אותו עכשיו, זה האופן האסור. אבל ראשית כל, להגיד דבר כזה, זה בלתי אפשרי ששולחן ערוך והפוסקים לא יכתבו את הדבר הזה. הרי במלאכות שהדבר הזה באמת נוגע, כן? אז כותבים את זה במלאכת הבורר למשל, כן? יש הבדל בין בורר לאלתר, בורר לאח הזמן וכיוצא בזה. כל מקום שיש משמעות, האם זה על מנת לאלתר או לאח הזמן, אז שולחן ערוך כבר כותב את זה. אם לא שולחן ערוך, אז לפחות אתה נושא כלי השולחן ערוך המרכזיים. להתעלם מכזה יסוד חשוב, זה כפי שלשון אדמו"ר הזקן משתמש לגבי עניין אחר שהוא מדבר עליו, הוא כותב על אחד מגדולי הפוסקים, גם באמת הקדמונים מאוד, שדבריו הם נגד סתימת כל הפוסקים, דכל כהי גבנה, הבל הוא לפרש ודאי.
ולא ליתן מכשול חס ושלום. לא ייתכן שהפוסקים יסתמו ולא יגיד לנו דבר כזה, ומכשילים אותנו, לא בדבר כזה פשוט, שזה תלוי אם אתה רוצה לאכול עכשיו, אתה רוצה לאכול אותו כעבור זמן. לכל פנים, כפי שאנחנו אומרים, גם אם לא אוכל ושותה את המאכל או המשקה נצבעים מיד, אף על פי כן זה מותר. לדעת רוב הפוסקים, שכך נפסק להלכה, שכשם שאין צביעה באוכלים, כך גם אין צביעה במשקים. האמת היא שיש במחלוקת הראשונים. בדרכי מוישה, כלומר הרמו, בפירוש שלו על הטור, הוא מביא בשם רישיינים, שלדברי בעל הירעים אין צביעה באוכלים, אז גם במשקים אין. ומביא ראיות לזה. וכך גם הפוסקים האחרונים יותר, כשמדברים על זה, במשנה ברורה אומר, אין צביעה באוכלים, ולכן מותר לתת יין אדום בתוך יין לבן, שמתאדם, כן? אם הוא מתכוון לכתחילה לעשות צבע, קמח, בקיצר, במשקים זה לא מפורש. אבל דעת רוב הפוסקים, יש ראשונים שסבורים אחרת, והמובד כמו שמביא אותם, שטוענים שיש חילוק בין אוכלים למשקים, אבל מה שנפסק להלכה למעשה, שבעיקרון, כך דעת רוב הפוסקים, זה לא דעת כל הפוסקים, רוב הפוסקים, שכשם שאין צביעה באוכלים, כך אין צביעה במשקים, כן? עכשיו, יש כאלה שכותבים שבכל זאת, אף על פי כן, וכתחילה להשתדל להכניס קודם את החומר הצובע ורק אחר כך את המים ולא להפך, כן? כיוון המשנה ברורה אומר שלמרות שהוא כותב שלהערות תמצית תה לתוך המים זה בסדר, מותר לעשות תה בשבת באופן כזה, כיוון שאין לחוש לצביעה שאין צביעה באוכלים, מכל מקום הוא כותב טוב יותר שיערי המים לתוך האסנס, לצאת בזה גם דעת החוששים לצביעה. אסנס? מה? מה זה? אסנס. אסנס, תמצית. אסנס, תמצית, ביידיש ובהרבה שפות. כן, אסנס. עכשיו, כתב משנה ברורה, כפי שאמרנו, ועל דרך זה כותב בשוט רב פעלים, שזה בן איש חי, בשוט רב פעלים, כן? שיין לתוך כוס מים ניכר בהם מעשה הצביעה, אבל מים לתוך יין אין הצביעה ניכרת. כשאתה שם את המים, נראה דבר לא צבוע, אתה מתחיל להכניס לתוכו את היין האדום לתוך המים, אתה רואה דבר שלא צריך שנצבע, כאשר זה להפך, יש לה פה יין, אתה שופך מים, זה לא ניקה פה מעשה צביעה, הדבר הצבוע, היין הולך ומאבד את הצבע, כאילו נהיה פחות ופחות אדום, ככל שאתה מוסיף לו מים. אז זה טוען הרב פעלים שלכן לכתחילה להראות את המים לתוך היין. ועל דרך זה כותב הקצוץ השולחון, כן, בהמשך למה שהצמחצנה כותב, שכאשר עושים תה, יש תשובה של הצמחצנה בעניין התה, הזכרנו את זה בהלכות שבת שלמדנו, שם כותב הצמחצנה את היסוד שעלי תה נחשבים לתבלין, שאין בזה בישול אחר, אין בישול, לא מתבשל בכלי שנים, אתם זוכרים, הפרמגודים כותב שעלי תה, להפך, נחשבים לקלי הבישול, שאסור, אבל הצמח, שם הוא מדבר על התה. בהמשך שם כשהוא מדבר בעניינים, בעניין התה, הוא כותב לשפוך האסנס מכלי שני, הוא כותב כך, וגם אין חשש צביעה באופן הזה, ככה לשון של הצמח צדק, וגם אין חשש צביעה באופן הזה, מדייק הצמח צדק, מה הוא מתכוון באופן הזה? אז הוא אומר שמכלל דבריו נשמע שדווקא באופן זה אין חשש צביעה. והשם שעושה להפך, הוא לא ישפוך על הסנס בכלי שני, אלא ישפוך את הסנס לתוך הכלי שני, פה יש כולן כחשש.
אבל אחרי כן מביא את הצומח דיוק הזה, אז כמה פרקים אחר כך, זה בסימקוף חוב ד' בקסויס השולחון, בקוף ממבו, אז הוא חוזר, אומר, נמשכתי בזה אחרי המשתברורה והתבוננתי שאין לך לק, שהלשון באופן הזה, הוא מחפש לזה פירושים אחרים. כל פנים, כפי שאמרנו, מעיקר הדין, כשם שאין הצבעה באוכלים, אין צבעה במשקים. המקווה שזה מחלוקת הראשונים, אז מה שנקרא מיועיס טויב, אתה יכול באופן של לכתחילה, למה לך ללכת בדרכים שיש ראשונים שסבורים אחרת, ויש משנבור שאומר שבאמת צריך ככה לעשות, הקצועס השול חום פעם, אומר ככה, ככה מדייק בצבע, לך לכתחילה בדרך הבטוחה, שים קודם את הסנס, את התמציצי, או את היין האדום, ואחר כך להפך. ולכן, כאשר אנחנו באים לליל הסדר, ששם יש עניין כידוע שיהיה יין אדום, נכון? כתוב בשכונות להדלק את היין אדום, או שאין לנו מספיק יין אדום, או שאנחנו לא שותים את היין אדום, יין כבד, כזה שאנחנו לא יכולים לשתות מנה ארבע כוסות, יש לנו מין יין לבן כזה, מין שמפיין כזה, יין של 5%, שזה לא, אבל הוא לא אדום, אז אנחנו רוצים להוסיף, להרבה קצת יין אדום, שנקבל אדמומית ונקבל את הנקודה הזאת שדועים אל אדם, העניין שבליל הסדר ארבע כוסות יהיה אדום. אז גם כן, כותבים הפוסקים שלכתחילה לא לשים קודם את היין הלבן ולהוסיף לו יין אדום, אלא לעשות להפך. אנחנו נחזור לזה עוד מעט כשנגיע לעוד פרטים בעניין, נחזור לעניין הזה של ארבעת הכוסות, כי שם יש איזשהו בעיה לכאורה. עכשיו כשצובעים את הכל זה מדובר שזה דרך אכילה. אין צביעה באוכלים, אין צביעה במשקים, אתה רוצה לאכול, זה בשביל לאכול. אבל כאשר צביעת המאכל היא לא למטרה של אכילה ושתייה, המטרה זה הצביעה בלבד, אני רוצה שיהיה צבוע, יש לי אינטרס שיהיה צבעוני. אז כתוב שזה עשו מן התורה, פרמגונים כותב שמוכרי יש ומי דבש, אני לא מתמצא מה, למה האינטרס שלהם שיהיה צבוע, ליתן מראה ביש ודבש לקונים. אולי החבר'ה היום שחסידי שחבר'ה אמיתיים במרכאות, כן, הם שותים וייסה, שותים את הוודקה, את המשקה הלבן, אבל אלה שכבר עכשוויים חסידי דור הג'ינס, דור וכולו וכולו, הם עושים גלר גלר, חפשים את המשקה הצהוב. אז מה עושה אותו מוכר יש, שלא היה בקבוקים שכתוב עליהם שזה גם ליבו וכל מיני חברות, אז אנשים הסתכלו, ראו, אני רוצה משקה צבעוני, משקה רחום, אז הם מוסיפים כל מיני דברים. אז כותב הפרמגודי, אם אני מצטט את לשונו, מוכרי יש ומי דבש, ליתן מראה ביש ובדבש לקונים, דניחלו בכך, זה אסור. זה לא דומה למה שנאמר בראשונים, להכניס קרקום בתבשיל, שאומנם רוצה את זה, אבל זה מדובר באכילה. אבל כשמדובר במוכר וכיוצא בזה, זה דוגמה כמו השוחט, שהשוחט שאמר, זה אחד הטעמים שהכי מקובלים בשאלה שיצרנו בתחילת השיעור, אם אין צביעה באוכלים, אז מדוע כתוב שהשוחט חייב? בגלל שהוא צובע בתשחיטה. הוא לא צובע את השחיטה כדי בשביל לאכול אותו כשהוא צבוע. הוא צובע כדי שיהיה צבוע, הוא מעוניין בצביעה בלבד. וזה אסור. על דרך זה אומר שאם אדם מערב את המשקה וכיוצא בזה במאכל או במשקה, והמטרה שהצבע זה לא כדי לאכול אותו בצורה כזאת, זה עושה לו טוב לאוכל, אלא כמו מוכר שרוצה למכור את הדבר שיגיע לו צבע חשוב, זה ממש כמו השוחט שחייב כשעושה גוונט כדי שיקנו ממנו. אז כפי שאמרת שהפרמגודים יאשר בזה את הקושה של הגמרא. עכשיו יש על כל דבר, כמו מכירים את הסיפור, זה הפליקטה, מכירים את זה,
פעם בחור שהיה רוצה להקריא לשידוך, אז היה צריך, המחותן היה בוחן אותו, כן? היה מזמין אותו, לדבר אותו בלימוד, לראות מדובר אם אתה מתחוכם, לא שמח על זה שהבת שלו יוצאת איתו ומצא חן ביניה. ראיתם אתה מתחוכם. אז היו צריכים ללכת למבחן, היה... המורץ של הישיבה שלו ישב ולמד כל כך, או שהוא לא למד וכאילו הצליח כל כך, וצריך ללכת למפגש הקריטי הזה, והוא היה עובד עצות, שאלת אחד החברים מה עושים? אמר לו, תשמע, שואלים אותך מה שתגיד לה פליקטה, פלוקטה זה מחלוקת. ועשה פליקטה, שואלים אותו, ואם זה כך, אז הוא אומר, כזה אתה מתחוכם, על אף ארור ונח סמסויפר, איך הוא יודע גם מזה? גם את הרגות שובה הזה יודע, אז הפליקטה. בדרך כלל לא צי כמובן. כל פעמים, בנוגע לענייננו, אנחנו כבר חשבנו שזה ברור מאוד שזה אסור, אז רק שתדעו לך, חכם צבי. זה פליקטה. הוא טוען, הוא חולק על זה, החכם צבי, הוא אומר שאין צבייה בשום דבר שראוי לאכילה ולשתייה, הוא חולק על זה, ויש את הקושייה, יש את התירוץ שלו על העניין. קופונים, אבל למעשה נפסק שזה ממש חשש של דאורייתא. כן? כאשר הצבייה היא לא למטרת האכילה והשתייה, אלא כדי שהדבר יהיה צבוע ויש אינטרס בצבייה בגלל, או כמו מוכרי היש, או מוכרי השעלה, וכייצא בזה, עוד מעט נראה עוד כמה דוגמאות, זה באמת אסור. וזה, גם אם זה צבוע כבר, יש איזה צבע מסוים, לא רק דבר לבן ואתה צובע אותו, או מים ואתה צובע אותם. גם אם יש לדבר, נגיד, צבע צהוב, אתה רוצה, יש לי צבע אדום, הצבע שאתה מוסיף, זה משנה את הצבע, זה גם כאסור מתורה. כך כתוב ברמב״ם, חמצבי, פרמגוד, ללמוד מהגדולה הפוסקים שדנים בעניין. אז לכן, כפי שאמרנו, אסור להוסיף צבע במאכל ומשקה כדי שמטרת פיסה שראה יפה ירצו לקנות אותו, כן? וכל שכן, כותב הפרמגודים, שאנשים היו שמים בתוך צלוחית, זכוכית, מים אדומים וכיוצא בזה, שים אותה כנגד השמש, ככה לשון שלו, המשימים סמנים בצלוחית מים להעמיד בחלון נגד השמש. אז זה ככה יפה, זה יש צבע והשמש כנראה זורחת דרך המים הצבעוניים, נותן איזו אווירה כזאת, אדמומיות לחדר. למה כנגד השמש? כנראה שזה יוצר איזשהו צבע. היום יש כל מיני פרוג'קטרים כאלה שעושים כאן באולמות, כחול, צהוב, אדום, אתה יוצא מבולבל לגמרי, אתה לא יודע אם אתה אוכל עכשיו, אתה אוכל עכשיו בשר, מכל זה נראה כמו בשר, עכשיו זה נראה כמו גלידה, עוד רגע זה נראה כמו עוגה, ומקבל צבעים, כל הזמן מבלבלים אותך עם הצבעים, הכוונה שתצא כמה שאתה אומר לך הביתה. לא יודע, כנראה שכוונות אחרות. שתשאר, תוציא צ'ק. תשאר, כנראה אם שכחת את הצ'ק, נכון. אתה תצא החוץ, שם יש את ה... אתה יודע שדוחפים את המעטפות, כן. כל פנים, אז זה מה שפרמגוד אומר, כל שכן המשימים סמנים בצלוחית מים עמית בחלון נגד השמש, לכולה על מזג ממש מלאכת הצביעה. כן? כלומר, אפילו מי שמתירים את הצביעה באוכלים, שהם טוענים שבכלל אין צביעה באוכלים, הכל מדובר שיש מטרת אכילה, וסתם שיהיה לך מים צבעוניים, לא בא בחשבון. עכשיו, כאשר יש כוונות נוספות מלבד לאכילה ולהשתייה, הוא מתכוון גם למראה של הצבע. כן? לא אכילה בלבד, ואלא גם באמת שזה יראה טוב. אז אף על פי כן, דעת גדולי הפוסקים, הפרמגודי ועוד, שכוונתו לאכלו ולשתותו, למרות שיש לו עוד כוונות, גם מעוניין של זה צבע טוב, ואף על פי כן מותר. אבל יש כאלה פוסקים שסבורים שזה אסור, כפי שכבר אמרנו, זה הפליקטה, כן? הדעת המיין גבן, שילס יייבץ, שהוא היה קדמון מאוד, לפני 300 שנה, בסופר שבעל שם טוב התפלל שהוא לא
כי הוא הקהלי זקנותו, שהיה בתקופה שבלשנות הוא התגלה, אז הוא פשוט התפלל שהוא לא ייפול לקנאות, שלא יילחם נגדו. הוא נלחם הרי מביון ישנאי בשיץ וכל זה, הוא היה מאוד לוחם גדול נגד הכיתות של השבתי צבי ועל הפרנקיסטים וכל אלה, הספרים שלו מלאים מזה, ממש. בכל מקום שהוא יכול הוא נכנס בהם. איך הגמרא אומרת שם, בגמרא ידועה שרצו לבטל את היצר של עבודה זרה, בא בסנהדרין, כן? יצא אריה וקיצר, תפסו אותו ו... ואחרי כן ראו שאפשר כבר לבטל, אז רצו לבטל היצעה של עריות, כן? אז כתוב שזה הגיע למצב שלא אי אפשר להשיג ביצה בשביל חולה, כי היצר הזה עזב את כולם, גם את התרנגולות, כולם נשארו בלי יצר הפירייה וריבייה. אז אמרו שאי אפשר, אבל בכל זאת הצליחו לתלוש ממנו כמה שערות, הכל כתוב בגמרא, וזה הביא לכך שנתבטל היצר ב... קרובים קרבה ראשונה, באמא, באחות, וכיוצא בזה, אין התגרמות של יצר אליהם. אז מסתכלים בהגאות מהריאבץ, שמיים כיוונו בסוף, חוץ מאלה שולחים אחרי צבי שבור, נקרא לך על השבתי צבי, שאצלם אנחנו רואים שהם נשארים אחיותיהם, אמותיהם, בנותיהם, כי צריכה בכל שיכול, הוא נכנס, סתם נזכרתי עכשיו, כל פנים השיל עשייה וצוות כמה גדולי הפוסקים, ולכאורה אני כותב בספר, בהערה, שגם משמעות של הקצוץ השולחון ככה, ש... כאשר באמת אתה מעוניין בצבע, למרות שזה לא אוכל, אתה רוצה להביא סלט יפה לשולחן, ושיהיה לזה גם איזשהו צבע, ואתה מוסיף לו איזשהו צבע, וזה למטרת האכילה, זה נותן תאבון יותר וזה, אבל כשאתה מתעניין גם בצבע, אז יש פוסקים, ורב שלמה זלמן אוירבוך בשולחן שלמה, הוא כותב שיש לחוש לכתחילה להחמיר בזה. אז יש להלכה מי שנוהג, להיתר, לא צריך להיכנס לעצבים מיותרים. ההכרעה של רוב הפוסקים זה שכאשר אתה במטרת האכילה, גם אם אתה גם מתעניין, מעוניין בצבע, זה לא מפריע לך. לא רק אם אתה סתם מכניס משהו ומה לעשות, זה צבעוני, זה יוצר צבע, הקרקום יוצר צבע, אני לא מתכוון שיהיה לי מרק בצבע הקרקום. זה מותר לכל הדעות, אבל יש לי כן מעוניין, אני מעוניין שזה יראה, כבר שעשיתי תפשיל של מרק עגבניות, לא יודע מה, וזה לא יצא כל כך יפה, עם הקרקום, המטרה היא לטעם, כן, רוצה שגם טעם של קרקום, אבל יופי, נהדר, עכשיו אני מקבל צבע עוד יותר טוב. אז זה לדעת רוב הפוסקים מותר, כבר שעיקר המטרה זה לאכילה. עכשיו, שהצבע בכלל לא למטרת אכילה, זה נעשה באוכל למטרת אכילה, אבל הצבע יש לי בזה אינטרס. למשל, אני רוצה להרשים את האורחים, שיראו שזה נראה ככה יפה, כן? זה חמור יותר, זה מסתבר שלבדי הכל זה עשו, כיוון שהסברה שמותר לצבוע אוכל גם כשאתה מתכוון לצבע, זה כיוון שבאכילה ושתייה יש משמעות לתענוג האכילה כשאתה אוכל משהו שנראה בצבע שיוצא, ידוע שתענוג או תאוות אכילה שנקרא לזה, קשורה במראה העיניים, כפי שהרב רשב מביא בפרק שני של קונטס אביידה, שהוא מדבר שם חריף חזק מאוד על העניין של שמירת עיניים, שמי שלא מגדיר את עצמו בחוש הזה, לא יפעל איש כלום בנפשו, וירד מטו מטו ובגדור, זה אינסומן לא יוכל לנפשו מכל הרוב, כי זה פרק מדהים שיהיה בחסידס כזה פרק. אז שם בתוך הדברים הוא כותב שידוע שתענוג האכילה זה תלוי בבריאה, והסומו, הוא מביא, יש לו מעמוק, אני צריך להביא מעמוק עם זה, שהסומו, לא, הם לא מגיש טעם באוכל. פעם דיברו בחורים ביניהם, כשאנחנו היינו בחורים וחיפשנו דרכים להסקפי, כשזאת היה באופנה, אז ידעו כולם שהדרך הכי חזקה להסקפי, תעצום את עיניים, תאכל את הסטייק והכל, רק עיניים סגורות, שם ישמורו. כן? אז זהו,
אז כאשר אתה מתכוון לאוכל, שעל האוכל יהיה צבע יפה, אז נכון אתה מתכוון לצבע, האוכל הוא אוכל גם בלי הצבע, אבל גם בצבע יש משמעות לתענוג האכילה, מה שאין כי כאשר לצבע בכלל לא צריך את זה, לתענוג של האכילה זה מצוין גם בלי זה. אתה רוצה שכשהאורחים נכנסים לסחר הבית ומסתכלים ורואים את הסלטים שהכנת, הם בכלל לא הולכים לאכול פה, הם הולכים בכלל כל אחד הביתה. רואים מה מוכן פה על השולחן שלך, איזה ספרים, איזה ספרים, מרדיק, אה? בשלב הזה מנועבוך, בשולחן שלב הוא אומר ככה, אם ילד חפץ בפטל מסוים, רק בגלל הצבע שלו, כן, פטל קוראים בירושלמית, אתם יודעים ירושלמית, ירושלמית זה שפה, זה יידיש מאוד מיוחדת, פטל קוראים לכל תמצית שמוסיפים לזה, כן, שאיך שאתה סודה עם מצטפוזים, לא משנה מה, כל תמצית שמוסיפים לסודה או לשתייה קוראים פטל, נכון? כן, לעתים ירושלמית, כן, אתה ירושלמית, אתה יודע, ככה, כן. אז בשלב זה אמה לא אמר, מי שלא יודע, אתה לא מבין מה, רק רגע, הוא רוצה פטל בצבע מסוים, לפטל יש צבע אחד, אדום, אז זה פטל בצבע מסוים. אתה צריך לדעת את השפה. אז זה הלשון שלו. אם ילד חפץ בפטל מסוים, רק בגלל הצבע שלו. אמר מרנזה, זה אמה לא אמר, שבקאי גברה יש לחוש לצובע. מה זה אם מבוגר רוצה? למה זה אם ילד רוצה? הסברת החילוק ילד מבוגר, זה מה שאמרנו מקודם, כן? המבוגר מתכוון בעיקר לטעם. לכל טעם צבע של משל, הוא רוצה לימון. הרגיש טעם של לימון. לימונדה אדומה זה לא לימונדה, כן? אם אתה רוצה אולי מיץ מנגו, אז אם זה, כל דבר יש לו את הצבע שלו, זה כל החוכמה של הצבעי מאכל שמוסיפים בכל המשקאות שקונים אותם מן המוכן, כן? אז מבוגר כשהוא מוסיף דווקא את הצבע הצהור בגלל שהוא מונע בצבע בלימון, בלימון עם הצבע הזה מרגישים טעם של לימון, עם הצבע אדום לא, הוא מונע בצבע באדום. אשר כילד, אצל ילד שער דבר כזה, הוא חפץ בפטל מסוים רק בגלל הצבע שלו. וזה באמת אסור. לא למרות שזה לומד אכילה ושתייה, אבל יש לך פה אינטרס, בפירוש אינטרס שקשור לצבייה ואין לזה לתת לאכילה. זה אסור מוגדור, יש תפוש. אז אם אין שום תועלת לאכילה בצבע, האם יש תועלת גם להנעת האכילה והשתייה, כן? אבל זה לא נעשה רק בשביל זה, אז זה בסדר, אבל כשזה נעשה רק בשביל הצבע, זה אסור. עכשיו, מגדולי הפוסקים שכותבים, כאחד מגדולי הפוסקים כותב, שגם כשתועלת הצבייה היא לא להנעת האכילה לשתייה, אבל זה לצורך האכילה ושתייה, כן? אז לדעתו זה אסור. מה זאת אומרת? יש שני אופנים. יש שזה הנעת אכילה ושתייה. יש שזה לצורך האכילה ושתייה. דוגמה שמענו מארבע כוסות, כן? בארבע כוסות שאנחנו מוסיפים יין, זה לצורך הנעת האכילה ושתייה? אנחנו נשאר נענה יותר מיין אדום? לא. בגלל שכתוב בגמרא מצווה לחזר, כתוב שולחן ערוך מצווה לחזר אחרי יין אדום, ולכן אני רוצה שזה להוסיף את האדום. אבל לא אכפת לך מהאדום, האדום לפעמים מוסיף טעם, זה לא העניין של האדום. כמו שהקורקום הוא מוסיף טעם. לא, אבל אתה, כשאתה שם בארבע כוסות שלך את היין, אין לך שום אינטרס בטעם של היין האדום, להפך, זה יין יבש, אני בכלל שונא את היין הזה. אני רוצה, כי כתוב בשולחן ערוך מצווה זה יין אדום, ואני שותה יין לבן של 5%, כמו שאמר את היין שמפיין הזה, הטעים והמתקתק, ואני רוצה קצת להוסיף שזה יהיה אדום. אני אוהב את הערבוב הזה, לא מעניין. אם בתחילת הטעם, אז אין שום שאלה, אבל כאשר הכוונה היא, וכפי שפה מדובר, של צורך ארבע כוסות, שמצד אחד זה אדום,
אז יש מי שסובר, לא משנה, אבל זה לצורך האכילה ושתייה, לא צריך דווקא להנעת האכילה ושתייה, אבל לצורך השתייה הזאת אני צריך שהוא יהיה אדום. אבל כיוון שיש כאלה שפוסקים אחרת, אז זה מה שאמרנו מקודם, שלכתחילה אל תעשה את זה באופן שאתה לוקח יין לבן ומוסיף לתוך אותו אדום, שאז אתה מאדים את הלבן, אלא תשים קודם את היין האדום ותוסיף את הלבן, שאתה כאילו מפרק את האדום ולא מאדים את הלבן. עכשיו יש כל מיני תרופות שמטפטפים טיפות של תרופה או חיטוי לאיזשהו מים כדי לרתה משהו, אז למרות שכשמטרת הצביעה היא לא למאכל או משקה זה אסור, אבל פה כשהמטרה היא זה לרפואה ולא לצבוע זה מותר. יש שום אינטרס לבן אדם, אם אפילו מי קלי למשל, כן, יודעים מה זה מי קלי? מכירים את זה? קלי שעושה את המים אדומים שמתיישבים לתוכו כשיש דלקת דלקות ברוך השם. אבל יש כל מיני, כן, יש כל מיני טיפות שיוצרים חיטוי, למשל יוצרים לחטא את הענבים, כן? יש כל מיני דברים כאלה שמוסיפים אותם למים ואז שוטפים בתוכם, משרים בתוכם את הענבים למשך זמן. סטרילי. איך? סטרילי, יש כזה מוצר. לא דווקא סטרילי, זה יש שם אחר. אנחנו קוראים לסבונים לכל אלה בשפה דטרגנט. אני זוכר שם בשעתו כשהערביות היו הולכות פה עם הסלים וסלחים ענבים, זוכרים פה אחרי ששת הימים היו כל הזמן, אז ידעו כולם שהם מזבלים את הסטות עם הזבל האישי שלהם וזה מאוד מסוכן לבריאות, ואם רוצים לאכול את אשתו על הענבים האלה, הם היו ענבים מצוינים, והענבה שמה שקוראים בלי הגרעינים בקופסאות האלה זה משהו שהוא דמוי ענבים, אבל נשכח טעם ענבים ממנו. ענבים אמיתיים, חבר'ה לוויתרים שהמתיקות נזלה מהם. על כל פנים, אבל כל אחד היה לו בבית איזשהו בקבוקון כזה שמוסיפים למים לתוך קערה ומשרים את הענבים בתוך המשר סמה ואחר כך שוטפים. על דרך זה כל מיני תרופות, אם תטפטף כמה טיפות של התרופה הזאת, ולריאן, אני יודע שלא נצטרך לתוך כוס, זוכרים את הוולריאן, זה איך משהו חום, כן? כמה טיפות לתוך המים, זוכרים מה שלי זכרונה לברכה הייתה, צריכה לקחת את זה. אז אתה צובע את המים, אבל פה באמת שאין לך שום עניין שבעולם בצבע, הכוונה שלך הרפואה ולא הצבע בכלל, הרפואה הוא החיטוי, ולכן זה כותב אגב שלום זעם לא בא וזה מותר, בגלל שאין לך שום כוונה לצבוע. לי הייתה קושייה בעניין הזה, ואני מדבר על זה בספר, רוצה לגרות את התלמיד החכם שיקנה את הספר שרצו ללמוד אותו. לכאורה הדברים הללו מקלקלים את המים, אתה שם במים האלה את החומרים האלה, את התרופות האלה, זה כבר לא מי שתייה בכלל, תקרא לזה איך שאתה רוצה, זה לא משקים. אנחנו מדברים, אין צביעה באוכלים, אין צביעה במשקים, אין כזה הלכה אין צביעה במים. ברגע שאתה קלקלת, הפך את זה למשהו שלא רואי לאכילה ולשתייה, אז אתה לא מתעשת בכלל באכילה ולשתייה. אני חושב כל היסוד הזה, כן, מדוע מותר לצבוע? אנחנו לומדים שאין צביעה באוכלים, מלאכה אחרת מותר לעשות כשאין לך את האינטרס הזה, תקרא לזה אין לצריך לגוף, או תקרא לזה פסיק רי, שאיך שתרצה, אבל זה לא הופך אותו ליתר. זה שאתה לא מעוניין לצבוע ואתה צובע, שיקח מברשת ויצבע את הלוסטרה הזאת. כן? אין שום עניין לצבוע אותו, אבל מותר, אבל אסור. אנחנו לומדים פה כל הזמן שאין צביעה באוכלים ואין צביעה במשקים, כן? עכשיו נכנסים לכל מיני פרטים, איך, מתי ומה, אבל כשאתה מדבר על ששמת תרופה או חומר חיטוי לתוך המים, ואתה מתחיל להגיד למה זה מותר, בגלל שאני לא מעוניין בצבע. כן, מעוניין, לא מעוניין, ואיך זה נכנס לזה?
זה לא אוכל, ברגע שקלקלת אותו, הפכת אותו לאיזשהו רעל, אני יודע מה. תרופה זה יכול להיות יותר מאוכלי נפש. טוב, אבל זה לא אוכל, אז זה תרופה. טוב, אז שוב, אני רק אמרתי את הקושיה כדי שתקנו את הספר, תראו מה ש... כשאני מדבר על זה באריכות, כן, מנסה למצוא כמה תירוצים טובים לעניין. מי שיקנה את הספר יצא לראות ברחוב, אז זה בביורים שם. איפה היינו? והבאתי את הרוח. בפרט, החכם צבי מסביר שבצביעת צוואר בהמה כתוב שזה אסור בגלל שצובע. אתם זוכרים? בתחילת השיעור דיברנו. מה זאת אומרת? אין צביעה באוכלים. הרי כתוב שהיה שוחט את הבהמה, או המערב שהוא חייב בגלל שהוא צובע את בית השחיטה. אז יש כמה תירוצים. החכם צבי אומר, התירוץ הוא שכיוון שכאשר צוואר בהמה צבוע בדם, אסור לאכול אותו. מותר לאכול דם? לא. אז זה, לכן זה אסור. צביעה באוכלים מותרת, אבל כאשר צובעים את צוואר הבהמה עם הדם של השחיטה, זה אסור. אין צביעה באוכלים, כרגע זה לא אוכלים. כאשר ישטפו את הדם בתוכו ויכשיר אותו, זה אוכלים, אבל כרגע אסור לאכול אותו. ברגע שאסור לאכול אותו, אז הוא כבר לא אוכלים, אז יש כן צביעה, למרות שבמהות הוא אוכל. אז לכאורה, בזה אני מחזק את הקושייה. אם המים הללו, ששמתם תוכם את הרעלים הללו, אני יודע שחומרים שהורגים את החיידקים וכל זה, כל טוב ויפה. אז מה אתה אומר לי? זה נצבר. אבל זה צביעה באוכלים. רגע, מה שרב אמר בגמרא זה שהשוחט בוחר את זה ככה, הבשר לא תרוצים, אבל ביסוד הזה של החכם צבי, שהוא מסביר ככה את הגמרא, על פי זה צריך לצאת לראה שבנידון דידן, ברגע שהפכת את המים האלה ללא רואים לשתייה, זה כמו הצבא של הבמה שלא רואים כרגע לאכילה, אז זה כבר לא אוכלים וזה כבר לא משקים, אז אתה שוב חוזר למלאכת הצובע, למה זה מותר? אז שוב, תתקעו את הספר, תלמדו את הביאורים ותדעו את הסודות של המקצוע. הספר כבר בחנויות? פה, על השולחן, תבקש שיקראו לך אותו. הלאה, אז בואו נתקדם עוד קצת. עכשיו אנחנו מגיעים למה שפעם דיברנו בכללות, אבל פה זה המקום, בנוגע לסבון אסלה. כפי שאמרנו כבר, דיברנו באריכות בפרקים הקודמים, ודיברנו בשיעורים הקודמים כמובן, שבנוגע לסבון אסלה, למרות שזה יוצר אולי ריח טוב ומעביר את הריח הרע, אבל הכוונה היא רק לסילוק הריח הרע ולא הולדת הריח הנעים, אז אין בעיה של הולדת הריח. אבל אם הסבון הוא צבעוני, יש סבונים לבנים שלא יוצרים צבע מיוחד במים. יש סבונים ירוקים או כחולים, ויוצרים צבע רענן כזה על המים, מים כחלחלים, מים ירוקים, כן? כדי המטרה לגרום למים לקבל צבע נעים. אז אם אדם באמת מתכוון ונהנה מצביעתם, זה אסור מדינת צביעה בשבת כמובן, כן? איך כותב הציץ אליעזר ברשות שלו, הוא כותב, אני אצטט לכם את לשונו, הוא מעביר את העניין, כי עיקר המטרה בזה הוא הניקוי והחיטוי, ואין כל כוונה לצביעה, רק במקרה המים גם נצבעים, מפני שהחומר הוא כזה, כן? אבל זה יכול היה לא להיות מותר, אבל המשתמשים בזה רובה דרובה, כוונתם לכן גם לשם, לא רק ניקוי וחיתוי, אלא הכוונה היא לה, שזה יהיה הצבע הנעים הזה שזה יוצר. אז זה באמת בעיה גדולה שזה אסור בשבת, ולכן נפסק ש... אז ש... לא רק שאסור לשים את זה בשבת, גם אם לפני השבת זה נמצא שם בשירותים בלקוח, לא שמתי אותו במיוחד לשבת. לפני שאתה משתמש בשירותים, תוציא את הפלסטיק הזה מהחתיכת סבון אסלה הזה, כי אסור לשטוף אותו, אסור לעשות עליו בשגר, דברים שיגרמו לו שיצבעו את המים.
עכשיו כותבים הפוסקים שמדובר בציבור גדול שעושה צרכיו שם כמו בבית הכנסיות או בית מקוואות, מקומות שיש התקהלות, ואם אין את הסבון הזה זה פשוט יוצר מצב של לפרקוב את הבריאס. אז אם אין אפשרות אחרת, יש מקום להתיר גם בסבון האסלה הצבעוני, אבל זה לא פשוט בכלל. יש סבון ששמים בניאגרה, מחל כזה. רק רגע נגיע לניאגרה, אתה אל תמהר, אל תמהר. אבל אם סבון האסלה הצבעוני אינו בתוך האסלה, אלא נמצא במחל השטיפה, בניאגרה שהוא קורא לזה איש השיפוצים מלפני השבת, מותר להשתמש בזה בכל האופן. מדוע? כך כותב גם השוציציליה, זה אומר ככה, שבקגונדה אין כל מעשה של צביעה בידיים, כי החומר נמצא במיכל, ושם נצבעים המים. כשאדם מושך את המים מהמיכל אל האסלה, הוא מושך כבר מים צבועים. רק מה? כתוצאה מזה שאתה רוקנת את המיכל, מתחיל עכשיו להיכנס לתוך המים חדשים. רק בגרמתו, אני מצטט את המשך לשונו של הציצילי עזרה, על ידי שמושך ומריק את המים מהמרחל אל האסלה, נכנסים על ידי כך מים חדשים על המרחל, שנצבעים שם על ידי החום המונח שם. וגם כלא מיד, עד שמתמלאים ומגיעים על החומר הכחול שנמצא שם, ואם כן, איפה? אין זוק עם גרם הבא. וכך כתבו עוד כמה מגדולי הפוסקים האחרונים של הדור שלנו שמתייחסים לדבר הזה, שאם זה נמצא בניאגרה, אז אין בעיה, אבל אם זה נמצא בשירותים עצמם, זה אסור. הסתימות הכי מסובכות, הכי מסובכות זה מהסבוניה הזאת. סתימות, חבל לך על הזמן. סתימות? אם זה נופל לתוך האסלה ואז הוא נגאל, אבל הבוס תתנגלת להוציא את זה מהאסלה, דוחפת את זה פנימה. אז זה נותן לכם פעם לסעה, מה אתם מתלוננים? אתם בטח מכוונים בבור חולנו שכולם ייפלו למסע בנים לאסלה ויזמינו אתכם. רק בשביל להסתכל עליכם 200 שקל, אחרי כן מתחיל ההמשך. הוא רצה להוציא את הסבון מהאסלה דרך נייר. זה לא נקרא צבע, שהוא צבע את הנייר בשעצמא הזה. יפה. קח את היד. יש לך את היד. מה? פלסטיק, איזה נייר. רגע. וכאשר הגבניה שלך היא קבצ'ה על השולחן ואתה רוצה להרים אותה בנייר אדום, מה נזכרת דווקא בשירותים? אתה כל שבת 1,000 פעמים עושה את זה, לוקח ניירות, וכל דבר שמגיל אותך אתה תופס אותו עם זה, ומיד הנייר מצטבע. אז עכשיו... זה לא צביעה באוכלים, זה להפך שהאוכל צובע את הדבר. זה החלק השני. שעכשיו אנחנו נדבר על... עכשיו נדבר על... איפה זה פה? צביעה באמצעות אוכלים והרשכים. זה החלק השני. עכשיו, כפי שאמרנו, הצביעה בשבת אסורה, גם אם נעשית בצבע שאינו מתקיים, אפילו צבע שמקלקל את הנצבע הזה, אסור מדרבון על הקופונים, מקלקלים פטורים, וזה לא משנה אם אתה צובע עם צבע ממש, או גם באמצעות הגווניה, או באמצעות הסבון הזה שאתה דיברת עליו, שאלה של מוקצה לא שאלת, אבל זה שאלה נוספת. על כל פנים, או כל מאכל ומקש שצובעים את הדבר שנצבע, לדעת אלמו הזקן, האיסור מן התורה, בספר אני מדבר על זה שלא ככה יודם שהוא רוצה להגיד שזה דרבנן ואז זה נפקי מין על מה שהשבות לשבות לצורך מיץ וכו'. האדמור הזקן ועל פי זה גם כן הפוסקים הנוספים שמצטט שם בסבורים שזה אסור מן התורה. עכשיו, מה בנוגע לנגב ידיים צבועות? אכלנו משהו, הידיים שלנו מלוכלכות ולאו דווקא שמלוכלכות באיזשהו משהו שקוף. כל דבר שאנחנו... אנחנו נוגעים את הידיים, אנחנו צובעים אותו. אחרי כיבי ששפך יין על השולחן. יין על השולחן, כן, אז ככה. לשון השולחן ערוך. אני מצטט לשנות של אדמו"ר הזקן, אבל זה דברים שכתובים גם בשולחן ערוך. צורת הדיבור של אדמו"ר הזקן יוצר הרחבה וההבנה יותר טובה. האוכל תותים או שאר פירות הצובעים צריך להיזהר שלא ייגע בידיו הצבועות בבגדיו או במפה, כלומר מגבת, משום איסור צביעה. צריך לשטוף קודם את הידיים.
ואף מי שמקלקל הוא, אני מעוניין שמגבת צבועה בכל מיני פסולת צבעונית שיש על הידיים, שאכלתי טוטים או אכלתי רימונים או אכלתי כל מאכל שצובע, אף פי שמקלקל הוא כל מקלקלים פטורים, מקלקלים אסור מדיבר סופים, מקלקל פה טבע לא עשר, אסור מדרבנן. כך פוסק אדמו הזקים השולחן ערוך, ויש רישיינים, הרדווה שמגנבו מביא שהוא כותב שזה חומרי יסיירה, ויש דרך לכלוך, זה לא רק מקלקל, זה לא דרך מלאכה בכלל, דרך לכלוך זה דרך מלאכה, כן? והמגנברו מביא את הרדווז, הוא כותב על זה שבסימן שיבט למדנו שעושים קיבוס גם דרך לכלוך, כשאדם מתנגב, שאופנים שעשו, אופנים שמותר, כל שכן אומר המגנברו, צביע, וכל צביע ייקח, אין לה כן. וגם אדמו הזקן, כשהוא מביא את הדעה המקילים, הוא מסיים שהם סבורים שום שאינו אלא דרך לכלוך של צבע הכלל, ומסיים ויש להחמיר. המשנה ברורה פוסק ש... שכיוון שיש מקילים, הרדווס וסיאטו, מקום שאי אפשר להיסר, אפשר לסמוך עליהם. יש מקומות, מצבים, אין מצב, אין איפה ללכת עכשיו לחפש מים, לשטוף את הידיים, אני התלכלכתי, אני חייב עכשיו לשטוף אותם, אחרת אני... אז לכן הוא, כיוון שהוא אומר ש... כיוון שיש מקילים, אפשר לסמוך מקום שאי אפשר להיזהר. כך כותב המשנה ברורה. על פי דעת, הרשות הרדווז הזה. אדמו הזקן מסביר את זה בצורה מאוד מעניינת. סתם, חושבים פה חבורה של למדנים, בקונטסחן, אדמו הזקן מרגיש שזה צריך איזשהו ביור, בסוף כסוף, מה פה והמלאכה? הוא אומר כך, הרי אם המפה אני הייתי יוצר שם הצורה של איזשהו ברווז או איזשהו פרח, אני באמת סתם מלכלך את ה... אני פשוט מלכלך מגבת נקייה, מה אתה עושה לי מזה מלאכה? אומר אדמו הזקן בקוטי סחר שם, זה מאוד לשון בסימן שימבי, ספקות נעלה. משום שהמפה דרכה בצביעה. כל מפה, כל בת, דרכו שצובעים אותו. ואילו היה עושה כשלא בדרך לכלוך, הייתה מלאכה גמורה, והיה מתקן. ועכשיו הוא גם כן עושה ממש את אותה המלאכה עצמה באותה מפה, אלא שהוא מקלקל. אותה פעולה עצמה היית עושה בדרך תיקון. היית עושה בדרך תיקון, עושה שם הכותב, מוישלה, כיתה א'. אז ממש מלאכה דורה הייתה בטא. אז הוא אומר לכם שבמפה דרכה בצביעה, לא מדבר דבר שאין הדרך לצבוע אותו, בד, צובעים, בדים צובעים. ואילו היה עושה כשל לא בדרך לכלוך, זו מלאכה גמורה, מתקן. עכשיו הוא גם כן עושה המלאכה עצמה באותה המפה, אלא שהוא מקלקל. אבל מכל מקום, מאי מלאכה הוא עושה, ולכן עשו מדברי סופרים. כך מסביר אדמו הזקן. מעניין. אז בואו נתקדם מעלה. עכשיו, זה בנוגע למפה. מה אבל כשאדם, כשהוא אוכל את הפרי הזה, נצבע לו הפרצוף, הידיים שהוא נוגע בהם, והפנים, אז כתוב ככה, אין, שוב, אני מצטט את לשון אדמו הזקן, אין לחוש כלל, שאין צביעה לבדבה שדרכו לצבו, כמו שאמרנו, המפה, ציטטנו את לשון אדמו הזקן בקוטי סחר, המפה הזאת דרכה בצביעה, אלא מה, עכשיו אתה עושה את זה בום של קיקול, אבל זה דרך לצבוע את הפנים שלי, את הידיים שלי, זה לא דרך לצבוע. מכיוון שכך, אז... מה שצובע פניו ידיו אל החוש, שאין צביעה לבדבר שדרכו לצבוע. אבל לאישה נאסר לצבוע פניה וכיוצא בזה משום צובע, מפני שהאישה דרכה בכך. עכשיו נשאלת השאלה, האם אישה מותר לה לאכול פרי שצובע את השפתיים? אז ככה, כתוב שמן הדין מותר גם לאישה לאכול פרי שצובע את השפתיים בצבע שרגילה לצבוע אותם. כל עוד היא לא מתכוונת לכך, וזה סיפור ארוך. הלשון השולחון שדן אומר, יש להעיר מילתא דמסתברא. טוב, בוא.
זה שעריכות עצומה, שש תירוצים בקסוס השולחון לנסות להסביר מדוע זה באמת מותר. מדוע מותר? הרי אתה לא יכול להגיד שאין דרך צביעה בכך. כן? כתוב במפורש, יש סעיפים בשולחן אורך שאישה מגיעה לצבוע את הפנים בשבת, איך מותר, אסור. יש, כתוב, כחוט השני שפתותך, כן? יש אישה אינטרס שלה. אז למעשה זה הולך ככה. פרי שצובע את השפתיים מן הדין, כתוב שמותר לה לאכול את הפרי, כל שהיא לא מתכוונת לכך, ועם כל התירוצים, עם כל המיחוד שאני מקשה קושיות על התירוצים, בכל זאת המסקנה היא שמותר. אבל שימו לב, בתוך התירוצים שאני כותב בעניין הזה, יוצא שיש הבדל בין אכילת מאכל שהוא צובע את השפתיים לבין מציצת סוכריה. והנקודה, אני אגיד לכם, הנקודה היא ככה, הנקודה היא שכשאדם אוכל פרי ונוזל לו מיץ על הפה, מנגב, נכון? מזיקים את כל המפיונים, את כל הנפקיס, מזיקים על השולחן, שברגע שנרטב לך באיזשהו מאכל או משהו, מנגבים את זה. כאשר מוצא סוכריה ונהיה לו שפתיים אדומות, או אוכל קרטיב לימון ונהיה לו שפתיים צהובות, לא הולכים לשטוף את זה, לרחוץ את זה. זה לא נחשב לדרך לכלוך. כן? כשאשר אוכלים משהו, אוכלים פרי, למרות שהוא צובע את השפתיים, אז זה נקרא שיתלכלכו לי השפתיים. מי אומר? עובדה שאחרי כן מנגבים את זה. כשאתה אוכל סוכריה, לא יתלכלכו לך השפתיים. עובדה שאתה לא הולך לשטוף את זה וללקות את זה. אז זה לא איסור, אבל לכתחילה אתם יודעים שאישה שלא תאכל סוכריה אדומה כאשר זה עלול לצבוע את השפתיים, לכתחילה, אבל זה לא איסור של ממש. אבל קודם דובר שלא מתכוונת, אם היא מתכוונת לצבוע את השפתיים צריך לדעת שזה בית אסור, וכפי שאמרתי פעם זה שחרר בחוץ לארץ שיש להם יומיים יונטף שלא לדבר כאשר הקדוש ברוך הוא גוזר עליהם שלושה ימים, שחמישי שישי שבת או שבת ראשון שני, שאז עובדי עצות אנשים לעודות לא יוצאות מהבית מרוב פחד שירו אותם בצבעים האמיתיים איך שהקדוש ברוך הוא ברא אותם, ומחפשים עצות איך איך להסתדר. צריך לדעת שהעצה הזאת שאני אוכל למצוא סוכריה אדומה וזה לשפתיים אדומות, אז זה לא עובד. כמו שסיפרתי פעם בשיעור ששאלו אותי כשהייתי שמה, שהיה שבת אחרי יומיים יונטף ואישה רצתה לצאת אבל היא כבר יומיים לא יוצאת מהבית, היא עלה לרעיון שיש לה משקפי שמש גדולים בזגוגית אדם אדומה, וכאשר יוצאת לרחוב, האור מקריד עליהם, יוצא לצבע דמדם קצת לפנים, היא תראה קצת יותר סבירה. אבל בשבת הרי אסור, אין שם עירוב, אז יש בעיה של לשאת דבר שם בשבת. שאלה אם זה נחשב דרך מלבוש, אבל זה לא דרך מלבוש, זה דרך, זה לא למטרת לבוש, זה לא כמו משקפי ראייה, זה בשביל כדי מטרות צדדיות. קיצור, יש מצוקה כזאת, אז צריך לדעת שהם מתכוונים מצוות השפתיים, זה פרושה שעשו. עכשיו, בת שמיוחד לנגב בו ידיים מלוכלכות, או כמו שמישהו שאל פה בנוגע לסמרטוט, שנשפך יין על השולחן ואני רוצה לשים עליו את הסמרטוט, אם הוא מיועד, הסמרטוט, הבת שמיועד לנגב ידיים מלוכלכות, הוא מיועד להספיק בתוכו את הפסולת, מותר לנגב גם את מהבות, זה נקרא אין דרך צביעה בכך. זה לא דבר שצובעים אותו לפעמים, ועכשיו זה בדרך קלקול כמו שאמרנו. זה בכתחילה לא מיועד לצביעה. עכשיו, באים כלים חד פעמים שעשויים מנייר, שמשתמשים לדברי מאכל שצובעים. כן? אף על פי כן, כתוב שמותר להשתמש בהם בשבת, והטעם כתוב שהוא דומה בכל הפרטים לסמרטוט. שבעצם הוא נועד לא כדי שיצבו אותו, לא שהחתם הזה שכיוון שצובעים אותו ועכשיו אתה
גם כצוואתו תונון, כל הייעוד שלו זה לספוק ולקבל לכלוכים ולהעיף אותו לפח, ולכן הצביעה יוצא דרך לכלוך, וזה מביא בירקות יסר, הוא מביא זה בספר מנחת דוד, אין לי את הספר הזה, אני לא יודע מי זה מנחת דוד, אבל הספרה מתקבלת ולכן זה מותר. עכשיו שאלתי את המועלים, מה דעתכם כשקיבלתי את הספר? אני זוכר הפניתי את השאלה למועלים, עושים ברית, אז אחרון לוקחים חתיכת צמר גפן או גזה, טובלים בים ונותנים לתינוק שימצוץ שירגע, שיפסיק לצעוק, נכון? מה זה? מה הולך פה? לשים צמר גפן ביין, אז הרי אתה צובע את הגזה הזאת. זה מיועד לכך. אה? מיועד לכך. אז כן, שם ביאר פוטיו יוסף הוא מדבר גם על זה, והוא מסביר שאת הבעיה, הוא מדבר על עוד בעיה בנוגע לסחיטה מהיין, שמוצצים אותו מתוכו, כאילו אנחנו באמצעות הפה של התינוק גורמים ש... טוב, זה מותר וגם הרבה, עובדה. חוילה, לא יודע. אה? חוילה זה גם. כן, תינוק, זה לא מרפא אותם משום מחלה, זה רק מרפא אותנו מעצבים שאנחנו... זה חומר הרדמה. כן, אבל הייתי בבריחה של נכד לפני שבוע, בשעה טובה, אז נתנו לו שם, כשאני התחבטתי בברכות, וכשהגיע הזמן לשתות, הייתי שני מיץ ענבים. אז מה אתה נותן לתינוק סתם אולי כדי להשיח את דעתו שיעשו בדברים אחרים? עושים את זה גם בניתוחים, מה? אבל לא עם מצנבים. סוכר גם כן גורם להרדמה, מבדים אותם. יש לנו פה את הדוקטור, בשביל זה אתה מגיע לשיעור להציל אותנו. הוא מציל אותנו איפה הפרופסור בכל מיני בעיות של אינסטלציה ובנייה וחשמל, עתיים לרפואה, ברוך השם. עכשיו, הסעיף האחרון בנושא הזה, בינתיים, אז ככה, יש לנו לסנן באמצעות בד, כן? עכשיו מותר קצת דיני הסינון בשבת, היה לנו שיעור שלם, מה קורה, יין שיש בתוכו חתיכות של לכלוכים, כל מיני דברים, מתי מותר, מתי אסור לסנן, אז זה דיברנו בשעה טובה. כאשר מותר כבר לסנן את היין, האם מותר לסנן רק באמצעות מסננת או באמצעות בד, כאשר הבד הזה עלול להיות צבוע? אז אם זה לא משקה מהסוג שעשוי ללבן את הבגד, שזה שריאתו של בגד, זה כיבוסו, יש מלאכת הכיבוס, אסור לשפוך אפילו טיפת מים על בגד, אז זה אסור. אבל אם זה לא משקה שמלבן, רק זה יין אדום או שער משקה צבעוני, מותר מעיקר הדין לסנן באמצעות בד, כן? מכיוון, מעיקר הדין, כך כתוב בשכונות של אלתר רבי, בסימן שי"ט, סעיף י"ג, שם עוסק בדיני הסינון בשבת, כזה מקור בתז. וכך כתוב בעוד פוסקים. בתילו לדובי, הוא שואל את הקושייה, מה בנוגע לצביעה, כן? אז אנחנו בביאורים בספר, בפרק 14, עוד ג' כבר, הערנו שכבר הילה רבי כבר הקשה את זה, פוסקים קדמונים יותר, הקולפונים, בגלל הקושייה הזאת, מציע סקסוש השולחון, שהרוצה, צטט את לשונו, לסנן יין אדום וחושש משום צובע, יש לו עצה על פי הבאה בקוטסך ומשכונו חדמור, שצביעה בדרך לכלוך מותרת בסודר המיוחד לכך. כן? אם יש לך איזושהי סמרטוט של זה, הוא מיועד. הוא מיועד שיסננו בדרכו. עכשיו, למשל בבית של חמי זכרונו לברכה, כשהוא עשה יין בבית, זה היה בסדר, אז כיוון שהיין הביתי היה בזה את הקליפות וגרעינים וכל מיני דברים, אז זה היה חתיכת סמרטוט שתמיד היה מלוכלך באמת, ואף פעם לא כיפסו אותו, זה היה סמרטוט שמיועד לסנן. כאשר יוצאים מהחבית הגדולה להציב בקבוק יין, אז היו לקריטים לשתקול את הסמרטוט הזה, דרכו מעבירים את היין. יש סמרטוט שמיועד לכך. סמרטוט שמיועד לכך, אז כאן אין את הבעיה של צובע, כיוון שמיועד לכך, מקבל את הלכלוכים הללו.
אז אז שוב מפורש באדמור הזקן שזה מותר, והטעמים מי שרוצה יסתכל בספר בביאורים בפרק י' ד' ג', הטעמים מדוע זה מותר. מצד בוילר זה לא בעיה? זה בעיה, לכן אמרתי כאשר זה מותר מצד דיני הסינון בשבת. יש פרק בחלק שני של הספר, הבורר, כילוף וסינון. סינון זה פרק 14, אם אני לא טועה. סינון, יש שם כדירים, תלוי אם זה אפשר לשתות אותו ככה גם כן, אז זה ליתר סרט, או שבאמת אי אפשר לשתות ככה, אז יש באמת בעיה של בורר, כן? אז באופנים שמותר כבר לסנן, צריך לדעת שהסינון אם נעשה באמצעות מסננת, אז זה הכתוב שמותר. באמצעות בת זה תלוי שלא יהיה לבן, אם הוא צבעוני, אז אלמור הזה כן אומר שמותר, כמעט שיש פוסקים שמקשימו איזה קושיות, אז אם יש משהו שמיועד לקחת, בוודאי עדיף מיועס טוב לנהוג ככה. ובזה הסתיים חלקו הראשון של השיעור בלכות שבת.